אלה התכשירים שאני משתמש בהם, או על החבורה הנפלאה הזו. יש לי פה מידה יחסית קטנה, אני משתמש פה עץ לימון, פומלה, מנגו, תפוזים. תראו כמה תפוזים יש, מלא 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 תפוזים. העץ מנגו הגדול הזה היה שנה שעברה מאוד שחור, חולה בשימוש גם בסרפיקו וגם בגארד. בעצם נהיה נקי לגמרי והוציא בעצם את כל ההלווה הירוקה והחדשה הזאת. פומלות, גם הרבה פומלות, עוד עץ מנגו יחסית קטן, גם הוא מטופל בסרפיקו ו-KF10. התחיל להוציא שנה ראשונה ציפרות. יש פה פטל שגם סרפיקו ו-KF10 וגם בגארד מוציא הרות, פרחים, עוד עץ תפוז, מלא תפוזים, ויש עוד הרבה תפוזים גם מחוץ לגדר. מנגו השלישי, מלא פירות. הכל, גם העץ הזה, סרפיקו, KF10 וגם בגארד, גם הוא היה עם פייחת שנה שעברה. ברוך השם, נראה נקי, כל זכות התכשירים של KF, כיף להשתמש.